צופים יקרים, שלום וברכה. מרכיב מאוד מרכזי בחיים של היהודי זה התפילה. אנחנו מתפללים הרבה, יש לנו 3 תפילות ביום, יש תפילות של יום השבת, יש תפילות של החגים, וכל תפילה, ברוך השם, עורכת זמן עם פיוטים, עם שירים, עם אווירה טובה, עם קריאה בתורה, עושים מהעניין של התפילה, עושים מזה עניין גדול מאוד. למעשה, התפילה והמהות שלה זה בסך הכל אלטרנטיבה. זה לא המקור. התפילה זה קורבן אלטרנטיבי. למעשה, העיקר שעומד מאחורי התפילה זה מעשה הקורבנות. כידוע, בזמן שבית המקדש היה קיים, עיקר העבודה בבית המקדש הייתה באה לידי ביטוי על ידי הקורבן. כיום שאין לנו את בית המקדש, אז אנחנו ממירים את הקורבן, ממירים את זה בתפילה. ונשלמה פרים שפתנו, תחת הפרים, הפר, העיל, הצון, הבקר, אנחנו משלמים בזה כביכול בשפתיים. זאת אומרת, התפילה זה סוג של אלטרנטיבה לקורבן. אז אם אנחנו רוצים להבין מה המשמעות של התפילה והעומק שלה, אנחנו נצטרך לחזור אחורה, ללמוד את העיקרון. אם נדע מה העיקרון שזה הקורבן, נוכל להבין גם כן מה העוצמה ומה הכלי שמסתתר בתפילה שאנחנו מתפללים. שבעזרת השם יבנה בית המקדש ונחזור חזרה למעשה הקורבנות. אז ככה, אני רוצה ברשותכם לפתח טיפה להבין מה זה הקורבן, מה העניין הזה של לקחת כבשים, צאן, בקר, לשחוט אותו, לזרוק את הדם שלו על גבי המזבח. ישנם דברים שלא כל כך מסתדרים לנו, מה בדיוק ההבנה, מה עומד מאחורי הדברים הללו. ראשית אומר שאני לא יתיימר להסביר את העומק של מעשי הקורבנות, כי קטונתי, אני לא בר השגה להבין עד כמה הקורבנות פעלו, איכן שפעלו. אבל לפחות קצת לקרב אל השכל, אל הדעת, מה שכן יש לנו את הכלים הקטנים והמצומצמים שלנו להבין את מעשי הקורבנות. אז בואו נראה יחד. המקום הראשון שאנחנו נפגשים בצורה מאורגנת ומסודרת עם עניין הקורבן, זה בספר ויקרא. למה דווקא בספר ויקרא? משום שקדם לפרשת ויקרא, קדמו לה מספר פרשות שעסקו בנושא של בניית המשכן. פרשת תרומה בספר שמות, תרומה, תצווה, כתיסה, ויקאל פקודי. 5 פרשות, 5 פרשות שעוסקות בנושא הזה של מלאכת המשכן. אלוקים מצווה על משה רבנו, קודם כל תאסוף תרומה מכל עם ישראל, נותן את הכלים, נותן את המידות, אומר לו מי יהיה הקבלן המבצע, הכל, הכל, הכל מסודר. הכל ברור, התוכנית היא תוכנית ברורה ומסודרת, ובעיקר, בעיקר מוגדרת. אחרי שמשה רבנו רואה שעם ישראל עשה את הכל בצורה טובה, ותרמו ויצרו ועשו, אז כתוב שמשה רבנו בירך אותם. שמח שמחה גדולה שעשו את כל מה שהשם ציווה, וגם נתן להם ברכה. אוקיי, הנה המשכן עומד על תילו. מה עושים בו? מה אנחנו עושים עם המשכן הזה? ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד למור. וכאן הוא פונה ואומר למשה רבנו, שהוא ידבר לבני ישראל, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצון תקריבו את קורבנכם. זאת אומרת, אלוקים בא פה ומתבטא, מגדיר וגם מתבטא בצורה מאוד ברורה. ראשית, הוא קורא לעם ישראל בשם אדם, לא בית יעקב, לא בני ישראל, יש הרבה ביטויים בתורה, הוא קורא לנו בשם אדם, וזו סיבה שאנחנו כבר צריכים לברר למה יש פה התנסחות שהיא קצת שונה, ובית הוא גם מגדיר מה צורת וסוגי הקורבנות, בקר, בהמה, בקר וצון. ולמה דווקא כל אלו? אם אנחנו נבין קצת את המשמעות של זה, נוכל להתקדם יחד לנושא הזה של התפילה. אז בואו נראה דבר מעניין. מה העניין הקורבנות? קורבן זה מלשון קרבה, להתקרב. הקורבן למעשה נועד לקרב את האדם, לקרב אותו אל האלוקים. איך זה בא לידי ביטוי? אז ככה, אנחנו יודעים שבטבע יש לנו 4 דרגות שנמצאות אחת תחת חברתה. יש לנו את הדומם, את הצומח, את החי ואת המדבר. כאשר אחד נמצא מעל השני. אני אסביר. הדומם, זוהי האדמה, אין לה יכולת התרחבות, אין לה יכולת תנועה, זה דבר קבוע. מעליה מגיע הצומח. הצומח אומנם אין לו יכולת תנועה,
אבל יש לו יכולת התרחבות, זה יכול להיות עץ גדול, יש עצי הסקויה, מגיעים כמעט ל-100 מטר גובה עץ, עצים גדולים, עצים מרשימים, אבל נטועים באותו המקום. הצומח למעשה יונק את כוחו מהאדמה, את לחלוחית הקרקע, והוא הופך את הדומם, שזוהי האדמה, הופך את זה להיות צומח. זאת אומרת, הוא משדרג את הדומם לדרגת צומח. הלאה, בא בעל חיים, ואוכל את הצומח, אוכל את העשבים, ופה למעשה בעל חיים כבר יש לו יכולת תנועה, הוא יכול לזוז ממקום למקום כפי רצונו, הוא לוקח את העשב, את הקש, הפרה אוכלת את הקש ואת התבן, והופכת את זה לחלב. זאת אומרת, זה נטמע בתוכה הצומח, הוא הופך להיות חלק מן החי, הוא השתדרג, הוא עלה בדרגה, ועכשיו הוא נחשב כמו חי. בא האדם, האדם למעשה זה נזר הבריאה. הווה אומר, כולם נמצאים בפירמידה מתחתיו, והאדם ברגע שהוא אוכל את בעל החיים, כמובן בדרך נכונה וקשרה, בלי צער בעלי חיים, על ידי שחיטה בצורה מסודרת, לא עבר מן החי חלילה, הוא אוכל ואז זה נטמע, הבשר נטמע בתוכו והופך להיות חלק מהמדבר. אם תשימו לב, ישנו יתרון לאדם על פני כל הבעלי חיים. בעוד שהבעלי חיים יש להם יכולת ההגייה רק של מספר עברות, למשל התרנגול יכול להגות את האות קוף ואת האות רש, הפרה את האות מם, הכבשים יש להם צורת הגייה מסוימת, כל בעל חיים הוא יכול להביע, יש לו תיבת תעודה שיכולה להביע רק מספר צלילים. האדם יכול את הכל. כל חמשת מוצאות הפה אנחנו יכולים להוציא, יכולים לבטות, להפוך את זה מעברות למילים, למשפטים, לנושא. זה מה שמייחד ומאפיין את האדם. דבר נוסף, בעוד שהבעלי חיים ניזונים, כל אחד ניזון מתחום מזון מסוים, הקופים אוכלים בננות, בוטנים, הדובים, דבש, דגים, כל בעל חיים יש לו את המזון המועדף עליו, את המזון אותו הוא אוכל, האדם צורך את הכל. האדם אוכל את כל סוגי המזון שבטבע. למה? מכיוון שתפקידו של האדם זה לרומם את הטבע, זה להעלות אותו, זה לשדרג אותו. כמו שאחד עולה על גבי השני, יש לאדם תפקיד לא רק ליהנות מכל מה שנמצא מסביב בשביל הבטן שלו, מותר לו ליהנות, אלוקים ברא את הכל כדי שאנחנו נהנה, אין עם זה בעיה. אבל זו לא המטרה. המטרה היא הרבה יותר עמוקה. בכך שאני אוכל, אני מרומם את הטבע כולו. אני שותה את המים, זה הדומם, אני אוכל את הירקות, זה הצומח, אני אוכל מהבעלי חיים ומן הדגים, זה מן החי, ואני למעשה מקדש את כל הבריאה כולה. פתאום אתה תופס למה אנחנו מברכים לפני המזון. כי בברכה למעשה, חוץ מזה שאתה מבקש רשות מאלוקים לאכול את המזון שלו. הרי העולם שייך לאלוקים, אתה בסך הכל אורח בעולם של האלוקים. אז מה אתה נוגע בקוס של המים? אז מה אם זה נמצא בבית שלך? גם הבית הזה הוא לא שלך. הכל של אלוקים. אבל אלוקים אומר, תבקש רשות. תשתה, תבקש רשות. תאכל. בן אדם מבקש רשות ואוכל את המזון. אבל יש פה הרבה יותר עומק. בברכה, אנחנו למעשה מרוממים את החלק הרוחני שנמצא בכל דבר ודבר. בעלי הקבלה אומרים לנו שישנם ניצוצות של נשמה. שנמצאות בכל אחד מכולם, כמו שאנחנו יודעים שיש גלגולי נשמות, שפעמים הנשמה של האדם הייתה כאן בעולם הזה וחוזרת פעם נוספת כדי לשפר, לשדרג, לעשות את התיקון שלה בצורה טובה, כמו שישנם הרבה מאוד הרצאות באתר הידברות שעוסקות בנושא הזה של המימד הרוחני, ה-life after life, החלק של הגלגולי נשמות, המימד שמעבר, אז ככה גם כן באותה מערכת אנחנו יודעים, שבכל החלקים, בדומם, בצומח, בחי ובמדבר, ישנם גלגולי נשמות. ישנם כאלה נשמות שנתגלגלו בדומם, אבן מקיר תזעק, וכפיס מעץ תעננה. פעמים שזה מגולגל בדומם. לפעמים שזה מדובר בחי, בצומח, אנחנו יודעים שהדגים, צדיקים בעיקר מתגלגלים בדגים. מה הסיבה? דג לא צריך שחיטה. כביכול התיקון שלו הוא תיקון קל יותר. אז לכן אפשר שהנשמות של הצדיקים מתגלגלים בדגים. ולכן יש עניין לאכול דגים ביום שבת. למה? כי השבת זה היום המקודש ביותר בשבוע. ואז שאתה אוכל דגים, שאנחנו אוכלים בשר על שולחן שבת, זה לא רק לבטן. יש כאלה, אני לא... נכון, אבל תחשוב שיש לך גם אחריות.
אלא אם כן, אז זה לא בריא, זה משהו אחר לא בריא לך. אבל לאכול במינון, אל תתנזר מזה, אדרבה. אתה תורם פה לאנושות בכך שאתה מרומם, בכך שאתה מקדש את כל הבריאה. ואין יום יותר מתאים לקדש את הבריאה מאשר ביום השבת, שזהו היום הקדוש ביותר. פתאום אתה מבין, כל הנושא של ההתעסקות עם המזון, היא יכולה להיות לצורכי הנאה, לצורכי הבטן, ויכולה להיות לצורך רוחני הרבה יותר. כמובן, הכל עניין של מינון. אפשר ליהנות, אבל יש לי פה גם מטרה. המטרה היא מטרה של מעבר. ברכה לפני המזון, ברכה לאחר המזון. אכילה בזמן מסוים, יש ימים שאנחנו צמים, יש ימים שאנחנו מרבים במאכל ובמשתה. הכל זה עניין של מינונים. סוגי המזון, בפסח נאכל מצה, בחגים נאכל מאכל כזה, כל חג והמאפיינים שלו. למה? כי יש לי פה גם את המטרה שמעבר. זה לא רק בשביל הגוף, יש כאן את המערכת של הנשמה. מה התפקיד של בית המקדש? יש דבר אחד שאומר האלוקים לאדם, בזה אתה לא מתקן. מה? אדם. דם. לנו כיהודים אסור לשתות דם. למרות שהדם זה חלק מהבעל החיים. אנחנו לא שותים דם. למרות שלצל אומות העולם היה נהוג בזמנים קדומים לפני שיוצאים למלחמה, לוקחים כוס מלאה בדם, שופכים על עצמם דם, שותים דם, זה המראה ככה על סוג של גבורה, בן אדם ללא חת, בן אדם נועז. ביהדות זה לא קיים. למה? אומר האלוקים דע לך, כי הדם הוא הנפש. הדם זה מרכיב של המערכת הרוחנית. אתה עדיין לא מתקן נשמות. לכן, ברגע שהיו שוחטים את הקורבן, היו ממצים ממנו את דמו, וזורקים את הדם על יסוד המזבח. זורקים את הדם על הקרנות של המזבח. זו הייתה הסיבה, כי זה בבית המקדש היה נעשה התיקון השלם לכל המערכת. לכן גם שאני היום שוחט בהמה, אני צריך למלוח את הבשר כדי שלא תישאר לחלוחית דם. כי הדם זה לא מותר לנו לאכול, זה לא חלק מהתיקון שלנו. אנחנו לא מסוגלים כבני אדם לרומם את הדברים הללו. אותו דבר, גם אנחנו לא אוכלי אדם. כל מה שקשור לאנשים, אנחנו אסור לנו לאכול את זה. למה? כי אין לנו את היכולת לרומם את האדם למדרגה שהיא מדרגה גבוהה. זה מעבר לתחום שלנו. לכן כבני אדם אנחנו אוכלים מה שתחתנו. וגם, חוץ מאדם. אדם זה כבר מעבר, זה מסמל את המימד של הנשמה, כי אדם או הנפש זה כבר תפקיד של בית המקדש. עניין הקורבנות זה לקרב בין האדם לבין האלוקים. אומר האלוקים, שים לב טוב, אדם כי יקריב מכם. מה היה תפקידו של אדם הראשון שהוא נברא? אדם הראשון שנברא, הוא נברא אחרי כל העולם כולו. הוא נברא ביום השישי, הכל היה מוכן, כמו שולחן ארוך. נתנו לו תרגיל אחד קטן, ואיתו, אם הוא היה עומד בו, הוא היה מרומם את כל הבריאה למימד אחר לגמרי, ליום השבת, לעולם הבא. אבל אדם הראשון נברא ביום השישי, וחטא ביום השישי, ונסתלק מגן עדן ביום השישי. אדם הראשון פגם באותו יום שבו הוא נברא, ואז כל הבריאה ירדה. התפקיד שלנו, של עם ישראל, לימים, זה לנסות להביא את אותו תיקון לעולם, התיקון הרוחני, ממלכת כהנים וגוי קדוש, להביא את העולם, לרומם אותו, להביא אותו לתיקון הרוחני. יש תפקיד גם לגויים. הגויים קיבלו אחריות מועטת, 7 מצוות בני נוח. כיהודים יש לנו אחריות גבוהה יותר, 613 מצוות. זה תפקידו של היהודי לרומם את הבריאה כולה. אומר האלוקים, אדם, שים לב טוב, יש לך תפקיד בראשיתי, אדם כי יקריב מלשון התקרבות, מלשון קרבה, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אל תביאו לי אריות, נמרים ודובים. אני לא רוצה שתהיו גלדיטוריומים, שתלכו להילחם עם חיות כדי לתפוס אותם, להביא אותם לבית המקדש. לא צריך, תביא מהעדר. בהמה, בקר וצאן, דברים שיכולים להיות תחת רשותך, דברים שלא טורפים, אלא זהו סוג של בעלי חיים שהם אוכלי עשב. שוב פעם, עניין ההשתלשלות וההתרוממות, והם מן הנטרפים ולא מן הטורפים, מהעדינים ולא מן אכזריים, מהרחמנים ולא מהקשים. זה מאפיין את סוג הקרבה. זה מאפיין את העם היהודי. לכן יש פה את עניין של הקורבנות. בימינו חרב בית המקדש. אין לנו קורבן, מה נעשה? אבל אומר האלוקים, אני נותן לכם קורבן אלטרנטיבי. תתפלל.
ונשלמה פרים שפתנו. בזה שאדם מתפלל, בכך שהוא הוגה, חושב על המילים, מכוון, יש לו הרעור בלב, אחרי ההרעור זה יוצא לו כקול, כעברה, עם תנועת שפתיים, כל הביטויים הללו מסמלים על המימדים הרוחניים שבאדם, על החשיבה, על היכולת הדיבור, זה מכוון כנגד העולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה, כאשר העשייה מסמלת על התנועה של השפתיים, זה כביכול סוג של פעולה מסוימת פיזית שאנחנו עושים, יש את ההגייה, זה מכוון כנגד נפש, רוח ונשמה, הנשמה מסמלת את מימד החשיבה, הרוח מסמלת יכולת ההגייה, הפקת המילים מהגרון, והשפתיים מסמלת את הנפש, כביכול העשייה יותר. וכתה משלב את כל המרכיבים כולם ומעלה את זה כתפילה. פתאום אתה תופס שתפילה זה מערכת שמקשרת בינך לבין האלוקים. אדם יכול להתכפר בתפילה. אם אדם עושה תשובה, מערך בליבו, לא הייתי בסדר. ועכשיו אני מתפלל, מבקש מהאלוקים, סלח לנו אבינו כי חטאנו. מחול לנו מלכנו כי פשענו, לא הייתי בסדר, אני בן אדם, טעיתי. מותר לי לטעות, אני לא מלאך. אני יודע גם לעמוד על הטעות שלי, ואני פונה אליך אלוקים ומבקש את סליחתך, זה כמו שהקרבת קורבן. עד כדי כך זה העוצמה של התפילה. מי שתופס את זה מבין שיש לו כלי עצום להתקרב לאלוקים, להתקשר לאלוקים, זוהי התפילה. ולכן, כאשר אנחנו הולכים לבית הכנסת, אז זה לא רק שאני כבן אדם יחיד, אלא אני עושה את זה בציבור. וכתוב אלוקים נמצא בעדת אל, כביכול האלוקים שוכן שם. אם זה לא היה כתוב, היה אסור לי להגיד את זה. הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתן של ישראל. שמעתם טוב, אתם יודעים מה זה תאווה? אי אפשר להגיד את זה אם זה לא היה כתוב. מתאווה זה רוצה, רוצה, רק תדבר איתי. אומר האלוקים, אני מתאווה לתפילה שלך, תשוחח איתי. זה העוצמה של בית הכנסת. אדם מגיע להתפלל בבית הכנסת, מגיעים בציבור, יש לזה עוצמה מאוד גדולה. אבל כגודל המעלה, כחס וחלילה, יכולה להיות גודל הנפילה. אם בן אדם מגיע לבית הכנסת, ובבית כנסת מדבר, אז הוא זלזל באלוקים, בבית של אלוקים, עם התפילה של האלוקים. אתה פתאום תופס? באת, פטפטת, מפגשים פה, שם. כל המהות של התפילה, אתה יכול להחמיץ אותה. סיפר לי יהודי על איזה... מנהל מפעל בעיירת פיתוח, אזור הדרום, פותחים מפעלים לפתח את כל מיני מושבות בעיירות פיתוח, אז נותנים מזכורת מינימום, והפועלים שם היו בסדר. עבדו טוב, המפעל הרוויח וסגשג, והם מבחינתם נתנו את המרב. יום אחד ישבו עובדים בחדר האוכל, ופטפטו, דיברו מה לדעתכם פה ושם, ואז אחד העובדים אמר, מה, איזה תלוש מזכורת, תלוש רעב, אתה בקושי מתחיל את החודש עוד לא, כבר הלכה המזכורת, מה צריך לעשות? בוא נדבר עם הבעל הבית. שקצת ירים לנו פה מתמסרים, וברוך השם, המפעל מרוויח, גם שמענו, נסחר בבורסה, מצליח טוב, שאפרגן לנו. לא היה ועד עובדים מסודר, אבל אתם יודעים, תמיד בכל חבורה יש את אותו אחד הדומיננטי, זה שיודע לדבר ולעשות וזה. אז אמרו לו, אולי תוכל לדבר. אמר להם, בסדר, אני מוכן לדבר. אבל לא נעים לי לבוא לבד, אני צריך שיבוא איתי עוד שניים. הם לא צריכים לדבר, מספיק, כאילו נעשה משלחת שיהיה מכובד, ואני אדבר. בסדר, התנדבו איתו, עוד שניים באו איתו. למחרת בבוקר הוא נכנס למפעל, ללשכה של המנכ״ל, של המנהל של המפעל. תפסתו במצב רוח טוב. אוי, ככה, בזה, מה אפשר לעזור? מה זה? הוא אומר לו, תשמע, באתי לספר לך. אתה יודע, יש לנו פה עובדים מסורים. הנה עובד הזה, 6:30 בבוקר, לא משנה מה קורה. קיץ, חורף, סתיו, אביב, חולה, בריא, חי, מת, מגיע לעבודה. אצלנו עובדים, כולם רציניים, תאמין לי. יש פה חבל הזמן, אצלנו כולם בצורה יוצאים מגדר הרגיל, מתמסרים, פש, מה אתה אומר? וזה כאילו, אבל הבית מגלה אמפתיה, חיוך. אבל הבית מכיר שבגדול העובדים בסדר. אבל הוא לא מכיר את הפרטים הקטנים. זה החבר'ה מבפנים מכירים, הוא ככה מלמעלה, העיקר שהמפעל מרוויח ומייצר נותן את התפוקה. והוא מספר לו, עובר לו, תדע, הוא אשתו חולה, ובכל אופן מגיע ועושה, וזה כמו מכונה, שעון שוויצרי פה, שם. והבעל הבית כן, כן מתלב, כאילו, הוא הרגיש אותו, נגיע לתכלס, איתן העלאה קולקטיבית לכולם. ואז פתאום, שומע מאחוריו לחשושים. מסתובב אליהם, אומר להם, מה אתם מדברים? מדבר, תהיו בשקט.
הם, כן, השתתקו לכמה רגעים. הוא ממשיך שוחח עם הבעל הבית, ואלה עוד פעם מתלחששים, הפעם בקולות רמים יותר. פתאום אחד צלצל לו הנייד. טרנד, עונה, אשתו, אחותו, חמותו, הוא החבר שלו. כן, תקנה, לא תקנה, אני אגיע באחד. מסתובב אליהם, אני מדבר פה עם הבעל הבית. לא אכפת להם. פתאום הבעל הבית חטף את הקריזה. פח, נתן מכה לשולחן. תפסו את הרגליים, עופו החוצה. מה באתם לבלבל לי את המוח? צאו החוצה, כל המצב רוח הטוב יתהפך. אלה יצאו החוצה, אומר להם, תגידו לי, מה, באתם לפטפט? אמרו לו, תשמע, נגיד לך את האמת. אתה התחלת לספר את הסיפורים על המפעל? זה היה משעמם, אנחנו מכירים את הכל, אנחנו חיים עם החבר'ה, לא חידשת לנו כלום. אבל הבית מאוד מאוד התלהב, כי זה עניין אותו פעם ראשונה שהוא שומע. אבל אנחנו, זה לא עניין אותנו. אתה דיברת, הוא התעניין, אנחנו השתעממנו, אז התחלנו לדבר פה, לדבר שם על כל מיני עניינים, כדורגל וזה, ואתה פתאום התעצבנת, אמרת לנו לשתוק. הם טיפשים. הרסתם את הכל, כבר כמעט הגענו לתכלס, רק בגלל הפטפוטים שלכם. בן אדם מגיע לבית הכנסת, יש לו הרבה בקשות, הרבה תפילות, רוצה להתפלל לאלוקים, רוצה לדבר עם אלוקים. אנחנו בוחרים נציג, זה נקרא שליח ציבור. הוא כביכול מגיש את הדברים בצורה יפה, עם נעימה, עם סלסול, עם כוונת הלב, מכוון, הוא נציג שלנו. ואנחנו ברקע, נמצאים כל אחד עם התפילה, תפילת הלחש שלו. ואז פתאום השליח ציבור עושה חזרת השץ, חוזר בחזרה על התפילה, ופטפוטים. פטפוטים, בטח אתה מכיר את התפילה, זה לא מעניין אותך, אתה כבר אמרת את זה בלחש, הוא רק חוזר על מה שלפני רגע אתה קראת, זה משעמם אותך. אבל פה הוא מדבר עם אלוקים, הוא השליח שלך, הוא השליח של הבקשות שלנו. ואם אנחנו מדברים, אנחנו מפילים את הכל. כשאתה בא לבית הכנסת, תכבד. זה קורבן! אתה מתקרב לאלוקים, זה ההזדמנות שלך להתחבר. צריך לדעת איזה כלי זה. אני בטוח שהרבה מאוד אנשים שמדברים בבית הכנסת, זה מחוסר מודעות. הם לא אוחזים. בא לך לדבר? צא בחוץ, תפטפט. פגשת את החבר'ה פעם בשבוע, אתם נפגשים, יש לך חוויות להעביר, אתה רוצה לשמוע, מעניין אותך רכילות פיקנטית ועסיסית? צא בחוץ. עדיף בכלל להימנע מרכילות. בכל מצב, גם בפנים, גם בחוץ. אבל צא בחוץ, למה לדבר בתוך בית הכנסת? שאנחנו נכנסים להיכל השם, אנחנו מאזינים, שותקים, לא מדברים דברים בטלים, למעט מעניין התפילה. זה העוצמה. לדעת שתפילה זה קורבן אלטרנטיבי. ובעזרת השם אנחנו מקווים שמהרה ייבנה בית המקדש, וכאשר בית המקדש ייבנה, אנחנו נזכה לחזור לקורבן המקורי, שזה הפעולה שלו בבית המקדש השלישי. יהי רצון, צופים יקרים, שנזכה כולנו יחד לגאולה השלמה במהרה בימינו. תודה רבה לכם על ההקשבה. שמחתי להיות איתכם. שיתקבלו כל תפילותינו ברחמים וברצון. להתראות.